פרשת בשלח. ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותם המלחמה. ושבו מצרימה, ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף והחמושים. עלו בני ישראל מארץ מצרים, ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי השבע השביע את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, ועליתם את עצמותי מזה איתכם, וייסעו מסוכות ויחנו ואתם בקצה המדבר, ואדוני הולך לפניהם יומם בעמוד ענן להנחותם הדרך, ולילה בעמוד אש להאיר להם ללכת יומם ולילה, לא ימיש עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפני העם. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל וישובו ויחנו לפני פי החירות בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון נכחותנו על הים. ואמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר, וחיזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם, וכבדה בפרעה וחלחלו בידהו מצרים, כי אני אדוני. ויעשו כן, ויוגד למלך מצרים, כי ברח העם ויהפך לבב פרעה ועבדיו אל העם, ויאמרו מה זאת עשינו, כי שלחנו את ישראל מעובדנו. ויסור את רכבו ואת עמו לקח עמו, ויקח 600 רכב בחור, ובכל רכב מצרים ושלישים על כולו. ויחזק אדוני את לב פרעה מלך מצרים, וירדוף אחרי בני ישראל, ובני ישראל יוצאים ביד רמה. וירדפו מצרים אחריהם, וישיגו אותם חונים על הים, כל סוס רכב פרעה ופרשה, ובחילו על פי החירות לפני בעל צפון. ופרעה הקריב, וייסעו בני ישראל את עיניהם, והנה מצרים נוסע אחריהם. ויראו מאוד, ויצעקו בני ישראל אל אדוני, ויאמרו אל משה, המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים? הלא זה הדבר אשר דיברנו אליך במצרים, לאמור חדל ממנו ונעבדה את מצרים, כי טוב לנו עבודת מצרים ממותנו במדבר. ויאמר משה אל העם, אל תיראו התייצבו, וראו את ישועת אדוני אשר יעשה לכם היום, כי אשר ראיתם את מצרים היום לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. אדוני ילחם לכם ואינתם תחרישון. ויאמר אדוני אל משה, מה תצעק אלי, דבר אל בני ישראל, ויסעו ואתה הרם את מטך, ונטה את ידך על הים ובקעהו, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, ואני הנני מחזק את לב מצרים, ויבואו אחריהם, ויקבדה בפרעה וכל חילו ברכבו ובפרשיו,
וידעו מצרים כי אני אדוני בהיכבדי בפרעה ברכבו ובפרשיו. וייסע מלאך האלוהים ההולך לפני מחנה ישראל וילך מאחריהם. וייסע עמוד הענן מפניהם ויעמוד מאחריהם. ויבוא בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל ויהי הענן והחושך ויאר את הלילה ולא קרב זה אל זה כל הלילה. וית משה את ידו על הים ויולך אדוני את הים ברוח קדים עזה כל הלילה. וישם את הים לחרבה ויבקעו המים. ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה והמים להם חומה מימינם ומשמאלם. וירדפו מצרים ויבואו אחריהם כל סוס פרעה רכבו ופרשיו אל תוך הים. ויהי באשמורת הבוקר וישקף אדוני אל מחנה מצרים בעמוד אש וענן ויהום את מחנה מצרים ויסר את אופן מרכבותיו וינהגהו בכבדות. ויאמר מצרים אנוסה מפני ישראל כי אדוני נלחם להם במצרים. ויאמר אדוני אל משה נטה את ידך על הים וישובו המים על מצרים על רכבו ועל פרשיו. ויית משה את ידו על הים וישוב הים לפנות בוקר לאיתנו ומצרים נסים לקראתו. וינער אדוני את מצרים בתוך הים וישובו המים ויכסו את הרכב ואת הפרשים לכל חיל פרעה הבאים אחריהם בים. לא נשאר בהן עד אחד. ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים והמים להם חומה מימינם ומשמאלם. ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים. ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני ויאמרו לאמור השירה לאדוני כי גאו גא סוס ורוכבו רמה וים. עוזי בזמרת יחווה היא לי לשמוע זה אלי וענווהו אלוהי אבי ורוממנו אדוני איש מלחמה אדוני שמו מרכבות פרעה בחילו ירב הים ומבחר שלישיו תובעו בים סוף תאומות יחסיומו ירדו במצולות כן
מואבין. ימינך אדוני נדרי בכוח, ימינך אדוני תירץ אויב, וברוב גאונך תהרוס קמך, תשלח חרונך יאכל עמו קקש, וברוח אפיך נרמו מים, ניצבו חמונת נוזלים, קפאו תאומות בלב ים. אמר אויב ארדוף אשיג, אחלק שלל, תמלאם ונפשי אריק הרבי, תורי שמו ידי. נשבת ברוחך כי שמו ים, צללו כעופרת במים אדירים. מחמוך באלים אדוני, מכמוך נדר בקודש נורא תהילות. אוסף אלה נתית ימינך, תבלע עמו הארץ. נחית וחסדך עמזו גאלת, נהלת ועוזך אל נווה קודשך. שמעו עמי מרגזון, חילה חז יושבה פלשת, אז נבהלו אלופי דום. אלה מואב יוחזה מורד, נמוגו כל יושבי חנן, תיפול עליהם אימתה ופחד, בגדול זרועך ידמו כאבן, עד יעבור עמך אדוני, עד יעבור עמזו קניתם. תביאמו ותתאמו בהר נחלתך, מכון לשבטך, פעלת אדוני מקדש. אדוני כוננו ידיך, אדוני ימלוך לעולם ועד, כי בא סוס פרעה ברכבו ובפרשיו בים, וישב אדוני עליהם את מי הים, ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים. ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את התוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות, ותען להם מרים, שירו לאדוני כי גאו גא, סוס ורוכבו רמה בים. ויסע משה את ישראל מים סוף, ויצאו אל מדבר שור, וילכו 3 ימים במדבר ולא מצאו מים, ויבואו מרתה ולא יכלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם על כן קרא שמה מרה. ואילונו העם על משה לאמור, מן נשתה, ויצעק אל אדוני, ויורהו אדוני עץ, וישלך אל המים, וימתקו המים, שם שם לו חוק ומשפט, ושם נישאו. ויאמר אם שמוע תשמע לכל אדוני אלוהיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאך.